טוב, הגענו לשיר האחרון שלנו בצער רב, אבל אנחנו ממש מקווים שזאת הופעה ראשונה מיני רבות. כמו שאתם רואים, הפלייליסט שלנו מורכב משירים ככה מאוד מרגשים. באמת השנתיים האלה היו ככה לא פשוטות, זה כנראה הפלייליסט שגם השפיע עלינו. נראה לי להופעות הבאות נמצא שירים קצת יותר שמחים. אבל כן, סבבה, אז נשאיר אותם זה. טוב, שיר אחרון. חיוכך, זיכרון עמום, מחשבות וזורק כמו אל בור פעור, חותם על חוזים, הסכמים שעבר זמנם, רואה את הכל מתערב ונשאר בצד. הקהל כבר נעול, אבל עדיין מטלטל בין הפינות החשופות. אני צריך להיזהר שאת תבואי, לא יהיה כבר כלום, זה כמו מקום אחר. אני בורח וקורא לך, לא יכול להשתחרר. יש עוד סיבות, הן כבר לא חשובות היום. צולל, נעלם וטומן את הראש בחול, אוסף שאלות ועדיין בפנים טורף, פוחד לעלות ותמיד מחדש נופל. הקהל כבר נעול, אבל עדיין מטלטל בין הפינות החשופות. אני צריך להיזהר שאת תבואי, לא יהיה כבר כלום, זה כמו מקום אחר. אני בורח וקורא לך, לא יכול להשתחרר. הגז כבר נעול, אבל עדיין מטלטל בין הפינות החשופות. אני צריך להיזהר כשאת תבואי, לא יהיה כבר כלום, זה כמו מקום אחר. אני בורח וקורא לך, לא יכול להשתחרר. הגז כבר נעול, אבל עדיין מטלטל בין הפינות החשופות. אני צריך להיזהר שאת תבואי, לא יהיה
החשמלית המחשמלת וקולות הסינגונדה של הזייצ'יקס, אורי אוניגמן. על הבאס יש לנו אורח מיוחד, רואה חשבון אודי קוגלר והבעלים של האימג'ן. לימיני נחבא אל הקלידים, אבל הוא בעצם המוח שמאחורי ההרכב הזה, גיל מיכאלי המאסטרו. על התופים, האיש שלכולנו יש עליו קרש, גיא פאקינג קמיניץ. וכמובן שירה אקוסטית ואומנות הזן, שר המשקים שלנו עופר בודר. שובר את הבמות, מנפץ את המיקרופונים, האחת והיחידה ליבי שמואלי. בר גיורא, היה לנו כיף אדיר להיות פה הערב. תודה רבה לאנשי הסאונד, לערן, לקובי סנדאוס שארגן את זה. תודה קובי. ותבואו גם להופעות הבאות שלנו, כן? תודה רבה.